ערב טוב. אני קוביוסטוס, פעם מרוויח, פעם מפסיד. ממש כמותכם, אפילו קצת פחות. נולדתי ליד באר ושלושה עצים בודדים כמו נזירות, נולדו בלי חתונה ובלי מיילדת, ונקראו במקרה בשמי. והשתייכתי במקרה למשפחה, וירשתי תכונות ותווי פנים ומחלות. ראשית, ליקוי בעורקים ולחץ דם גבוה. שנית, ביישנות בפנייה ישירה לאמא, לאבא ולסבתא. שלישית, תקווה להחלים משפעת בעזרת כוס בבונג חם, כוס בבונג' חם. רביעית, עצלות לדבר על צבי או על עפרוני. חמישית, שעמום בלילות חורף. שישית, חסר כישרון בזמרה. אין לי תפקיד במה שהייתי. ממש במקרה נולדתי זכר. ובמקרה ראיתי ירח חיוור כלימון מקנית נערות ששניתן נודדת. וממש לא התאמצתי למצוא נקודת חן במקום האינטימי ביותר בגופי. אפשר היה שלא הייתי נולד בכלל. ואפשר היה שאבי לא היה מתחתן באקראי עם אמי. ואפשר היה שהייתי כמו אחותי שצעקה ולאחר מכן מתה מבלי לשים לב שנולדה לי שעה אחת בלבד ולא הכירה את אמא. אוי, אפשר היה שהייתי כמו ביצי יונה שנשברו עוד בטרם הפציעו אפרוחים מקליפותיהן. ממש במקרה שדווקא אני נותרתי חי בתאונת אוטובוס לאחר שאיחרתי להגיע לטיול בית הספר. כי שכחתי את עצמי ומה שמסביבי, כשקראתי בלילה סיפור אהבה שבו התגלגלתי בתפקיד המחבר. לא, אני לא מתלוצץ עם הים, אבל אני ילד פזיז. אוהב לשוטט מול כוח משיכת המים הקוראים לי, בוא אלינו. ואין לי תפקיד בסיפור הצלתי מן הים. שחף אנושי הצילני בראותו שגלים צדים אותי ומשתיקים את ידיי. לחיים אני אומר, לאט לכם, המתינו עד שהיין בכוס יבש. בגינה פזורים ורדים, האוויר אינו יכול להיפרד מן הפרח. המתינו לי לבל ימלטו ממני הזמרים ואשגה בלחן. הזמרים בכיכר מותחים מיתרי כלי נגינה ומתכוננים להמנון פרידה. לאט לכם, חבקוני לבל, תפזרני הרוח. אל תתנצל על מה שעשית. אל תתנצל על מה שעשית. כך אני אומר לעצמי. אני אומר לאחר הפרטי שלי, הנה הם זיכרונותיך, כולם חשופים. שעמום צהריים בנמנומו של חתול, קרבולת תרנגול, ניחוח מרווה רפואית, קפה של אמא. מחצלת וקרים, דלת ברזל של חדרך, זבוב סביב סוקרטס, ענן מעל אפלטון, קובץ שירי אל חמאסה, תמונתו של אבא, מורג'ומל בלדן, שייקספיר, 3 אחים ו3 אחיות, חברי ילדות וסקרנים. האם זה הוא? נחלקו הנוכחים. אולי זה הוא ואולי שאלתי מי הוא? לא קיבלתי תשובה.
לחשתי לאחר שבי, האם זה אשר היה אתה הוא אני? הוא הרכין מבטו. רוחות גידלו אותו. אמרתי לאחר שבי, אל תתנצל אלא בפני אמך. أحن إلى خبز أمي وقهوة أمي ולמסתי אמי. לאמי. אני מתגעגע ללחם אמי, ולקפה אמי, ולמגע יד אמי. وتكبر في الطفولة يوما على صدر يوم وأعشق عمري لأني إذا مت أخجل من دمع أمي. הילדות גדלה בתוכי, יום אחר יום, ואני אוהב מאוד את חיי כי אם אמות אתבייש בדמעות אמי. خذيني إذا عدت يوما وشاحا لهدبك وغطي عظامي بعشب تعمد من طهر كعبك وشدي وثاقي بخصلة شعر بخيط يلوح في ذيل ثوبك. عساي أصير إلها أصير إذا ما لمست قرارة قلبك. קחי אותי, אם אחזור באחד הימים, כאבנת לריסך, כסי עצמותיי בעשב שנטבל בתואר עקבך, קשרי אותי בקבוצת שיער, בחוט שמתנפנף בשובל סמלתך. אולי אהיה אלוהים, אם אך אגע בקרקעית ליבך. ضعيني إذا ما رجعت وقودا بتنور نارك وحبل غسيل على سطح دارك لأني فقدت الوقوف بدون صلاة نهارك. هرمت فرد نجوم الطفولة حتى أشارك صغار العصافير درب الرجوع לעוש انتظارك. השתמשי בי עם אחזור, כעצי הסקה בתנורך, כחבל כביסה על גג ביתך. אינני יכול עוד לעמוד גאה בלי תפילת יומך. הזדקנתי. אנא השיבי לי כוכבי ילדות, שאוכל לחלוק עם ציפורים קטנות, את דרך השיבה לכן ציפייתך. מולדתי היא מזוודה, מזוודתי מולדת. אבל אין רציף ואין חומה ואין אדמה מתחת לרגליי כדי שאוכל למות כרצוני. אין שמיים סביבי שאוכל לנקבם ולהיכנס באדם לעולי הבדואים. גבי אל הקיר הנופל. מולדתי היא מזוודה ומזוודתי מולדת. מולדת הצועני הנושם בשירים ובעשן, מחפש לו מקום בין הרסיסים לבין הגשם. פניי אל הפרח, והפרח הוא רצפת אש. מולדתי מזוודה ומזוודתי כמיטה, אפרוס אותה בלילה ואישן בתוכה. ובתוכה אפתה נשים לאהבה ואקבור את אהוביי בתוכה, ואקבלה כמתנת נצח ואמות בה. כף ידי אל הכוכב, והכוכב הוא אוהל. מולדתי היא מזוודה עשויה מאור אהוביי. מולדתי על כתפיי, שאריות אדמה בנפשי הזרה, ליבי אל הסלע. האם עייפת מלכת, ילדי? האם עייפת? כן, אבא. הלילה בדרך התארך. הלב זלג על אדמת הליל. עודך קל רגליים כחתול, טפס על כתפיי. עוד מעט נחצה חורשה אחרונה של עצי אלון ואלה.
זהו הגליל הצפוני, אדמת לבנון מאחורינו, מדמשק ועד חומות עכו היפות, השמיים האלה כולם שלנו. ואז נשוב הביתה. האם אתה מכיר בני את הדרך? כן, אבא. ממזרח לעץ החרוב, ברחוב הראשי, יש שביל קטן שבקושי מכיל את הצבר הצומח ממש בתחילתו, ולאחר מכן מוביל לבאר ומתרחב מאוד, משם מתפרץ לחרמו של הדוד ג'מיל, מוכר הטבק והממתקים, ואז עובד השביל בתוך גורן תבואה, בטרם הוא מתיישב בבית בדמות תוכי. האם אתה מכיר ילדי את הבית? כמו שאני מכיר את הדרך. פסיעות אור על מדרגות אבן, חמניות נועצות מבט מעבר למקום, ודבורים ידידותיות מכינות ארוחת בוקר לסבא על מגש במבוק. ובחצר הבית באר עץ צפצפה וסוס, ומעבר לגדר מחר שבוחן את ניירותינו. אני רואה זיעה על עפעפיך. עייפתי בני. התישאני? כפי שנשאת אותי, אבא, ואשא גם את הגעגועים הללו עד ראשיתי ועד ראשיתם, ואעבור את הדרך הזאת עד סופי ועד סופה. כשעתיתי אינני אומר עכשיו, כאן, אנחנו יחד. אני אומר, אני, את והנצח, בשום מקום מרחפים, אוויר ומים. אנו מפרקים את הסמלים, מעניקים שמות, מקבלים שמות, ואיננו מסיחים אלא כדי לדעת כמה אנחנו. ושוכחים את הזמנים והעיתים. איני זוכר באיזו ארץ נולדת את, ומאיזו אדמה קמתי אני לתחייה. אוויר ומים ואנחנו על הכוכב כשתי ציפורים. כשאת איתי, השתיקה מתכסה זהה, הצחות דומעת מעננים, המים בוכים, ובוכה האוויר על עצמו כל אימת שמתאחדים שני הגופים. ואין אהבה באהבה, זוהי רק תשוקת הנשמה לעוף למרחקים. אמא דלל, הלחם של אמא. ערב טוב לכולם. קודם כל אני רוצה להודות למר חיים שנהר וכל האנשים והנשים שעבדו עד שהגענו לערב נפלא הזה. ברצוני להודות לכל האומנים שיושבים איתי על הבמה, לאמיר, יאיר, אדהם והשאר. في حدا بيحكي عربي هون؟ يرفعوا ايدي نشوف. حلو، يفه. خشبت شهروف هي عربيين ده. قام بزي نحن معود. اوكي، انا يقول لك شير حنو الى خبز امي عليه حمش القيمه. שאני למדתי את השיר הזה שהייתי בכיתה י' ב', يعني ב-81 בערך, 82, והייתי שר את השירים האלה, והיינו לומדים למבחני הבגרות, והחברים שלי אומרים, מה אתה שר? אני אומר להם, אנחנו לא יחבזו אמי, מרסל חליפי, מחמוד דרוויש. מי זה מרסל חליפי ומי זה מחמוד דרוויש? עכשיו אני בן 52, אני בא לשיר את השיר הזה עוד פעם, וגם יש עוד שיר שיש לו עוד סיפור שאני אספר אותו. אני מאוד גאה שאני יושב עם החברים שלי על הבמה הזאת, ואנחנו שרים למחמוד דרוויש, משורר ערבי פלסטיני, שגם מאוד גאה שהקהל הנמצא כאן הוא קהל גם יהודי, שזה מראה כמה יש לנו דמוקרטיה וכמה אנחנו אנשים אוהבים את השלום. אנחנו נקווה שנעשה שלום.
أحن إلى خبز أمي وقهوة ولمسة أمي أحن إلى خبز أمي وقهوة ولمسة أمي وتكبر في الطفولة يوما على صدري يوما وتكبر في الطفولة يوما على صدري يوما وأعشق عمري لأني إذا مت أخجل من دمعي أمي من دمعي أمي. خذيني أمي إذا عدت يوما وشاحا لهربك خذيني أمي إذا عدت يوما وشاحا لهربك وغطي عظامي بعشب تعمد من ظهر كعبك وغطي عظامي بعشب تعمد من ظهر كعبك وشد وثاقي بخصلة شعرك بخيط يلوح في ذيل ثوبك بخيط يلوح في ذيل ثوبك عساني أصير إلها أصير عساني أصير إلها أصير إذا ما لمست قرارة قلبك أمي ما بعد لأني فقدت الوقوف بدون صلاة لأني فقدت الوقوف بدون صلاة أمي أحن إلى خبز أمي وقهوة أمي ولمسة أمي
ظروفي الطفولة يوما على صدري يوما وأعشق عمري لأن إذا مت أخجل من دمعي أمي من دمعي أمي. זר בעיר רחוקה. כשהייתי קטן ויפה, פרח היה בית, מעיינות היו אוקיינוסים. עכשיו הפרח פצע, המעיינות צמא. האם השתנית? לא השתניתי הרבה. כשנחזור כמו רוח לביתנו, הביטי במצחי ותראי שהפרח היה לדקלים והמעיינות לעגלי זיעה. אז תראיני כמו שהייתי, קטן ויפה. ריטה ורובה. בין ריטה לעיניי, רובה. ומי שמכיר את ריטה, רוכן ומתפלל לאל שבעיני הדבש. بين ريتا وعيوني بندقية، والذي يعرف ريتا ينحني ويصلي لإله بالعيون العسلية. נשקתי לריטה כשהייתה קטנה. אני זוכר איך נצמדה אליי את מרפקי כיסתה צמא יפהפייה. אני זוכרת ריטה כציפור זוכרת נחל. או ריטה, מיליון ציפורים בינינו תמונה ופגישות רבות ויריות. وأنا قبلت ريتا عندما كانت صغيرة، وأنا أذكر كيف التصقت بي وغطت ساعدي أحلى ضفيرة. وأنا أذكر ريتا مثلما يذكر العصفور غديرة. ريتا، بيننا مليون عصفور وصورة، ومواعيد كثيرة أطلقت نارا عليها بندقية. שמה של ריטה היה חגיגה בפי, גופה חתונה בדמי. שנתיים תמימות איבדתי עצמי לדעת בריטה, שנתיים תמימות נמה לצידי. קרקנו ברית על היפה בכוסות, נשרפנו ביין הנשיקות ונולדנו פעמיים. ריטה, לפני הרובה הזה רק שתי תנועות כלילות וענני דבש הרתיעו את עיניי מעינייך. كان يا مكان يا صمت العشية، قمري هاجر في الصبح بعيدا في العيون العسلية. والمدينة كنست كل المغنين. وريتا، بين ريتا وعيوني بندقية. בין ריטה לעיניי רובה. עכשיו אמרו לי שריטה יושבת בקהל. זה נכון? איפה את? אנחנו נזמין אותה עוד מעט. כן, יופי. אז אני סוגר מעגל, אני לא מאמין שזה קורה. שאני שר עכשיו את מה ששרתי כשהייתי בן 17 וחצי, ועכשיו אני שר וריטה גם בתוך הקהל. אוקיי.
يعرف ردا ينحني ويصل لإله بالعيون العسلية بين ردا وعيونه بندقية. والذي يعرف ردا ينحني ويصلي لإله بالعيون العسلية. وأنا قلت ردا عندما كانت صغيرة، وأنا أذكر ردا كيف تصغت بي وغطت، وأنا قبلت ردا عندما كانت صغيرة، وأنا أذكر كيف التصقت بي وغطت ساعدي أحلى ضفيرة. وأنا أذكر ردا مثلما يذكر عصفور غديرة. آه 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 ردا بيننا مليون عصفور وصور ومواعيد كثيرة أطلقت نارا عليها بندقية بين ردا وعيون بندقية. والذي يعرف ردا ينحني ويصلي لإله العيون العسلية. اسم ردا كان عيدا في فمي، جسم ردا كان عرسا في دمي. اسم ردا كان عيدا في فمي، جسم ردا كان عرسا في دمي. وأنا ضعت بردا سنتين وهي نامت فوق زندي سنتين. وأنا ضعت بردا سنتين وهي نامت فوق زندي سنتين. وتعاهدنا على أجمل كأس واحترقنا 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 في نبيذ الشفتين. وولدنا مرتين في نبيذ الشفتين، وولدنا مرتين. ردا ردا أي شيء رد عن عينيك عيني سوى إخفاءتين وغيوم عسلية. قبلها هذه البندقية. كان يا مكان يا صمت العالم
العشية قمري هاجر في الصبح بعيدا في العيون العسلية في العيون العسلية كان يا مكان يا صمت العشية قمري هاجر في الصبح بعيدا في العيون العسلية في العيون العسلية والمدينة جنست كل المغنين وردة والمدينة كنست كل المغنين وردة بين ردة